כדי להגדיר משתנה, יש להשתמש או ב-val או ב-var. אם נשתמש ב-var, אז נקבל משתנה, משתנה שניתן אחר כך לשנות את ערכו. כלומר, משתנה, ככל משתנה שאתם מכירים כאשר אתם כותבים קוד בשפה אחרת. בדוגמה זו, אני מצעיר על משתנה ששמו str והוא מטייפ java.lang.string. אפשר היה להימנע מ-java.lang. בלי ששום רק string. אפשר גם להימנע בכלל מציון הטייפ, רק לרשום var רווח str שווה משהו. גם אפשר. במקרה כזה, הקומפיילר יסיק בעצמו שהטייפ של המשתנה str הוא string, כיוון שאנו עושים פה השמה של string. אבל אם אנחנו מעוניינים בקוד ברור ומפורט, אפשר לרשום את הטייפ. אם אנחנו משתמשים ב-val, אז המשתנה שאנו מקבלים הוא משתנה ש-once בוצעה השמה של ערך לתוכו, לא ניתן לשנות את ערכו. כלומר, בדוגמה זו, אם אנו מריצים אותה, כאן אני עושה שרשור של שני המשתנים, מה שיודפס למסך הוא Hello World. אם אני אנסה לשנות את הערך שנמצא בתוך המשתנה temp ולבצע השמה של ערך אחר, הקומפיילר לא ייתן לי לעשות זאת, כיוון שכאשר משתמשים ב-val, למעשה יוצרים קבוע, קבוע שלא ניתן לשנות את ערכו. לעומת זאת, ניסיון לשנות את הערך של str, כאן אין שום בעיה, כיוון ש-str הוא משתנה רגיל. שימו לב שניתן לוותר על הנקודה פסיק בסקאלה. בואו נריץ.